ליזי בתלבושת הכחולה, מכבי תל אביב בתלבושת הצהובה, רבע ראשון. קבוצות, בעיקר גם בליגה שלנו שלא יעצרו אותם, הספגו בינתיים, שום בעיה למכבי מההגנה האיטלקית. האיטלקים עכשיו עם דיקסון. בבצ'יץ' בחוץ חופשי, אבל ניסיון של דגיע ברה, והכדור שלו הולך טוב. ראינו את זה בנבחרת יוון קצת בקיץ, לשחק איתו כן, למרות כובדו, לשחק איתו פיק אנד רול מבחוץ, או שנראה אותו, מוריד אותו לפוסט למטה. בינתיים אנחנו רואים אסיסט יפה של טל, כן. דורון פרקינס עם הסיומת. ועשר שניות עד לסיומו של הרבע הראשון, יתרון 4 למכבי תל אביב. בורשטיין עם הכניסה הזו. שום לחץ של האיטלקים על הכדור. ארגו מעביר אותו חזרה לטל בורשטיין, קבל אותו חזרה. 9 לישון ההתקפה. אוצניטיס. במקרה של הקבוצה הנוכחית לגמרי ברמה של השחקנים שהם מחליפים, לעומת זאת בקבוצות האחרות שחקן כמו דיקסון שהחזיק במידה רבה את רביזי ברבע הראשון מתחיל ליפול מהרגליים. שחקני השחקנים כמה פעולות טובות. כן. מכבי יוצאת עכשיו להתקפה מהירה. איצון חופשי ואיצון מדייק. זיהה שם יפה את פרגו. חסימה שם יפה של הנדריקס מתחת לסל, מבודדת לפרגו את הכניסה לסל. אליהו מרים כדור. איצון בתנועה עם הסיבוב, משלים עוד 2. הנדריקס. בורשטיין שוב מרחוק ושוב מדייק. בורשטיין, סמין הכלל, טל בורשטיין, יד טובה מאוד הערב. 13 נקודות כבר במאזנו. פסקואל, מרגישים טוב אחד עם השני, נראית קבוצה יוצאת מהכלל, אבל בואו לא נשכח. שהפסיד את האליפות בסוויפ של 3-0. ריבאונד שם בידיים של צ'אק איצון. כל כך רוצה, אבל לא הולך עכשיו. מכבי תל אביב מנצחת במשחק האימון את ברינדיזי, העולה החדשה בליגה האיטלקית. 86-64, לא באמת מבחן כוח אמיתי, תראה את תוצאת הרבע האחרון. כן, לא מבחן כוח וגם לא, אתה יודע, איזה לא באמת איזה הרבה. מבט, כן. קצת על כושר אישי, קצת על, ראינו שבלט מנסה לתת דקות, לפעמים אפילו על חשבון הרכבים רציונליים.